פשטדה, נכון? שזה על הכ... הם יבינו שאני... שזה בעצם זה, זה כמו הפשטדה, שהפשטדה אז מה, אם את פשטדה, אז מה, זה אומר שאני אני תרנגולת? טוב, תראי, את די דומה. אוי. הם היו פה. אוקיי. וואו. גן עדן, עלי אדמות. האמת שאת הרטטוי אוכלים עם אורז או לחם כלשהו. אתם גם ככה. לא היה לי בזיליקום, שכחתי לקנות בזיליקום. אז אני ארשום ב... מה שהם מרכיבים את הבזיליקום, ואתם תשימו בזיליקום, כי הבזיליקום נותן טעם כזה, זה חלק מהמתכון, הוא משלים את, את הטעמים, נותן את הטעם הצרפתי של הרטטוי, וזה מאוד, מאוד טעים, מאוד מוסיף. תשימו בזיליקום. אני בחרתי להכין את, את הרטטוי ככה, כי זה יותר בריא, לא צריך את כל הטיגון, בדרך כלל הטיגון של הרטטוי הקלאסי, עם הרבה שמן כי צריך לטגן הרבה זמן את, את הירקות כדי שהם יחרכו ויקבלו את הטעם המיוחד של החריכה בשמן. אז בצורה הזאת הרטטוי מאוד מאוד טעים, הרבה אנשים מכינים אותו ככה. תכינו בבית.